אני מאור, ואני אוטיסט. תישארו כאן רגע. זה לא מחלה, זה עובדה. אני לא שורט, אני לא מדביק. זה בסך הכל שונות נוירולוגית. שונות מה? שונות נוירולוגית. זה לא מצב חירום, זה לא טריק, ואני בטח שלא סתם איזה פריק. לא מסכן, לא סופרמן, לא כלום. פשוט אי שם על הספקטרום. וואלה, כזה פשוט. רגשות סנסורית לא נשמע כיף בכלל. טיקים, חזרתיות, דיבור עצמי. ותגיד לי, איך עם כל זה יעדיפו אותך בסוף רעיון עבודה? אופה, עוד נורוטיפיקלית. האמת, לא קל, יצא לי לא פעם ליפול על איזו מראיינת אנטיפטית. נשמע שהעולם באמת מקום לא נגיש. בוא נרים את הכפפה יקריש. יאללה, אז אני בפנים, תכניסי אותי לעניינים. כדי לשנות את המצב ולאפשר חיים עצמאיים, יש צורך בשירותים הבאים. מכינה לחיים, תוכנית ליווי חיילים, שירותי תמיכה לבוגרים. טוב, הבנתי. בואי נתחיל בעבודה. אני רק שנייה אלך לקרוא לעזרה. תרגע, כל זה כבר קרה. את מדברת בכותרות. תביא קצת עובדות. תשמע, אנחנו חלשים בפרסום. אבל זכינו לא מזמן בפרס באום. קיבלנו הוקרה משר הביטחון. הצבנו את הפריפריה במקום הראשון. אבל כל זה קישוטים. מה שחשוב באמת זה הצלחת הבוגרים. טוב. אני מוצף רגשית. את יודעת שאצלי זה נושא רגיש. לי בכלל אמרו שבאבני דרך לא צריך הרבה רעש בשביל לעשות שינוי גדול. הגעתי לפאנץ', תירגע. בשביל להמשיך להגשים את כל החלומות. בשביל להמשיך לפתח ספקטרום של אפשרויות. ובעצם, בשביל להנגיש את החברה ולשנות את האווירה, אין ברירה. צריך הרבה יותר חשיפה. אז למה לא אמרת את זה קודם? בשביל זה אני מוכן להיות אפילו סופרמן.